פתיה, מפרץ פתיה בשעות הבוקר, סוף חודש יוני. מאות סירות וספינות קטנות במפרץ, מלונות ברמה הגבוהה ביותר. אני כרגע מצלם מהקומה 25 של מלון ספייס שנמצא בצפון פתיה. פה יש את אחד המולים הגדולים, טרמינל 21. אני זוכר את פתיה 10-15 שנה קודם. כמעט כל זה לא היה, טרמינל לא היה. המלונות האלה זה ב-15 שנה האחרונות. גם שם רחוק אפשר לראות כל הגבוהים האלה, תוצר של השנים האחרונות. דרומה יותר יש מפרץ ארוך הרבה יותר שנקרא ג'ומטיין. הוא כרגע האזור המתפתח, פה כבר אין מקום, קרקעות יקרות בטירוף. ג'ומטיין המון קרקע, המחירים שם עולים בטירוף, וההשקעות שם הם אלה שיתנו פרי.